יש דברים שאסור לראות. תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק להיות גיבור של העולם ילד, עם חיוך של מלאכים. תשמור על העולם ילד, כי אנחנו כבר לא מצליחים. תשמור על העולם ילד, אל תגזים במחשבות, כי כמה שתדע יותר ילד, אתה רק תבין פחות, ובשעה מסוימת נסגרות כל הדלתות. מה הרופאים קבעו? 90% פיגור שכלי. מה הרופאים יעצו? לעשות הפלה בחודש 9. אני מזועזעת, תראה. שלום בחילנו, שלום בחילנו, ושלווה בישראל, וסימן טוב בלבא לנו, ויאמר יבוא הגואל. אני אחד מהילדות שהצלנו אותה גם כן מההחלטה של האמא להוריד אותה לעשות הפלה, וראיתם איזה תינוקת מתוקה שברוך השם זכינו להציל אותה, וזה אחד מהדוגמאות של פרי עמלנו שאנחנו משקיעים יומם ולילה בשביל להציל את ילדי ישראל. חברה של בעלי כיום, אנחנו היינו חברים משהו כמו 3 חודשים ככה, ונכנסתי להיריון לא רצוי. ואני בתור בחורה, שזה הריון, פעם ראשונה נתקעתי עם מצב כזה, והייתי ממש במחשבות, ולא הבנתי מה, איך, מה אני אעשה, אין לי כסף, ולחבר שלו היה אז כסף. הייתי בווסון, בוועדה של הפסקת הריון, ובכן יש את הקטנה הזאת פה. חיים זה לא דבר שאפשר להגיד ברגע אחד, זה לא יכול... כמה שאני אגיד, את מבינה, אני לא יכולה לתאר מה שאני מרגישה. מה זה תודה על כל העזרה, על כל ההקשבה. מלאכים כאלה, לא הייתי מתארת. אני פונה אליכן מהלב מתוכי, בנות יקרות, הטעות הגדולה בחייכן היא המחשבה על הפלה וביצועה. היום יש לאן לפנות, יש המון ארגוני עזרה למניעת הפלות. אמא לא הורגת את תינוקה, אמא מחבקת, אמא מנשקת, לא תתחרטו. עזרו לנו לעזור להם, תרומתכם חשובה. גם אתה, גם את, יכולים לעזור להציל נפשות.